להתעסק על ילדות של סבא שלך. זה ההורים שלו, וזה הבית שהוא גר בקייב. זה התיאטרון. רוזנקרנץ וגילדנשטרן מתו. זה אדם בן כלב. ופה התמונות האחרונות של סבא כשהוא שיחק בתיאטרון קאמרי. מה לדעתך בסיפור של סבא הפך אותו להיות פורץ דרך? במשך 17 שנה הוא שיחק 17 תפקידים על במה מקצועית בתיאטרון גשר. לפי דעתי זה פריצת דרך עצומה. מה למד ממפגשים האלה על עצמך? קיבלתי סוג של בגרות מהמפגשים והבנתי שצריך לכבד ולהבין סיפורים של מבוגרים. אני חושבת שהתוכנית הייתה חשובה כדי שהילדים יכירו יותר את המבוגרים והמבוגרים יבינו קצת את העולם של הילדים. האם את היית רוצה להיות פורצת דרך? כן. באיזה תחום? הייתי רוצה להיות פורצת דרך בתחום המדע והייתי רוצה להיות מרצה כמו הוריי. אני גם מקווה להגיע להישגים בבלט שהתחלתי ללמוד אצל סבתא. מה היה המסר שהיה חשוב לך להעביר לי? שתזכרי את השורשים שלנו ותוכלי להעביר את הסיפור המשפחה לדורות הבאים.